מעכשיו גם בנייד. די דומה למה שאלת חסין עשה בפועל חיפה בשנה שברה עם עמית שמחון למטה, זה היה עכשיו רוני ארל. אבל לפעמים שאתה מתחכם ודברים קצת לא מסתדרים לי, לא, פשוט לא מסתדר לי. גוף, איזה חסימה שם של מיינצי, ורגלן לוקח את זה וזה נכנס. עזוב, כדורסל, כי יש פה כדורסל לא רע בכלל בפתיחה. מה, קבוצות שיחקו פה משחק אימון השבוע, התאמנו, מה? יכול להיות שהוא עדיין נמשך. זה גם דבר מוזר דרך אגב. משחק האימון. רגלן לוקח את זה לשלוש, עוד שלשה של רגלן. שנייה שלו כבר. הוא קובר את השלשה. וסוחט את המתקיף ולוקח את משגב, תראה שם את ניב משגב, רגלן מרים את זה לדלטון, ויהיו נקודות, ועבירה. איזו מסירה יומרנית, אבל הכל מתחיל מניב משגב על הרצפה, מאלצת את אלעד חסין לקחת את הפסק, מה שעמד באוויר כבר כמה דקות. גם הכדור הזה עמד באוויר כמה דקות עד שדלטון הגיע אליו. ועכשיו גם הקהל... אולי רז אדם טיפה בהולכת הכדור. רגלן עובר שם על אדם בקלות, שם עוד שתיים, ישמור את רגרין בהתחלה, מאוד מעניין. רגלן לדלטון, דלטון מרים את השלשה וקולע. שחר אמיר על הפרקט בחולון. איזה הכנסת כדור שם של רגלן לג'ונס. אז עמית אהרוני חוזר לספסל וקובל. כן, ויש חילוף כפול, כי אי אפשר להיות עם חמישה זרים על המגרש. רגע, קודם ניתן את הקרדיט לאליופ הזה בין רגלן לג'ון. רוני ארל היה חייב להיות בקו טבעת, חייב. רגלן מקבל שם משחר אמיר מול עדה. שוב, עובר בקלות, הם לא מצליחים לעצור אותו. מה טוב ממה שקרה עכשיו? דלטון שם מנסה להתפנות מבי, זה לא כל כך פשוט, זה חוזר לרגלן. שניות יקרות יורדות, 9 שניות, רגלן עכשיו מכניס את זה שם! וואו, וואו! לג'ונס! וואו, זו המילה. תראה איפה הוא אוסף את הכדור ובאיזו סיטואציה, וזה על מיינסי, זה על מישהו חזק! שיאל! רגלן דובר שם על החסימה של ג'ונסון, ג'ונסון מקבל, לוקח את זה לשלוש, וקולה! כיף לתת ככה מאיתנו. כמה שזה... ג'ונס בא לקבל 4 שניות להתקפה הזאת, ג'ונס מוצא שם את משגב, משגב רואה שעון, רגלן זורק בזמן, וקולע את זה ג'ו רגלן, 15 נקודות, 3 מ-7 ל-3. מי אתה לוקח לקבוצה שאתה בונה עכשיו, רגלן או ג'קובן בראון? אתה באמת שואל? כן. אוקיי. לוינסון שם עם רגלן, בוא נראה מה לוינסון עושה בסיטואציה הזאת. מאבד. רגלן חוטף את זה. שיר את זה לגרין, גרין עושה עבודה חכמה מאוד. כמה פעמים שמעת ממני בשנים האחרונות שאולי יכל להקריב איזה אווירה כדי למנוע את המהלך הזה? הולך לדלטון. רשמתי. מה הוא, לזרוק משלוש זה לאה בשבילו. רגלן עם עוד מסירה נפלאה, הפעם לג'ונס, והנה האסיסט העשירי של רגלן. אולי הספייסינג יותר טוב כי מיינסי עם הבן אדם שלו איננו שם, אבל חולון צריכה למצוא לזה תשובה. יד מיינסי יחזור לשאלתך. גרין קולע עוד אחת. אני לא חשוד כמישהו שלא מכיר את אריק גרין. לא. כשנוכל לפתוח את הפרוטוקולים. שוב רגלן. מרגיע את הפועל חולון. משאיר את זה יפה מאוד לדלטון. ג'ו רגלן יכול מאוד להיות שמנצח לפועל חולון את המשחק עכשיו. בשנה... זו השנה השנייה שאנחנו אומרים, חודר, מוצא, הם יודעים לנצח מסך. זהו רגלן מול אדם, האם זה האסיסט ה-15 לג'ונס? ברכות לג'ו רגלן על סי אסיסטים חדש בליגת ווינרס. טיירוס מגיע נגד חולוניה, מי היה מאמין? אופסייד. עוד אחד של דלטון. איזה משחק של ג'ו רגלן. וג'ו רגלן, כדי להגיד איזה משחק, צריך לעבור סטנדרט מאוד מאוד גבוה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.